אנחנו נמצאים בליל הושענא רבה. הלילה הזה, לילה שבזוהר הקדוש כתוב עליו דברים גדולים מאוד, מה שאדם יכול להשיג בלילה הזה, מה שלא הספיק להשיג בחודש אלול, ראש השנה ויום הכיפורים. והשאלה היא, למה באמת לא נזכר לנו בתורה את העניין הזה של יום הושענא רבה? ראש השנה כתוב בתורה, יום כיפור כתוב בתורה, סוכות כתוב בתורה. למה הושענא רבה לא כתוב לנו בתורה? לא כתוב לנו בנביאים, לא כתוב לנו בגמרא, שצריך להישאר ערים בלילה הזה, שצריך לעשות תיקונים מיוחדים. מה? למה הסתירו את זה מאיתנו? רק הזוהר הקדוש ידע לגלות לנו שיש יום גדול, שזה זמן של חיתום, זמן של מסירת הפתקים. למה לא גילו לנו את זה אחרים? במפרשים כתוב שהיום הזה נקרא יום הערבה. יום הערבה, שבזמן שבית המקדש היה קיים, היו לוקחים את הערבות, והיו זוקפים אותם בצידי המזבח, אחר כך היו חובטים אותם. זה יום נקרא יום ערבה. ידוע שבשמיים יש שבעה רקיעים. הרקיע העליון נקרא בשם ערבות. כך שם הרקיע. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ביום הזה, יום של הושענא רבה, למרות שזה יום של דין, יש כמה מהפוסקים שכותבים, שצריך להגיד בתפילה היום, המלך הקדוש, המלך המשפט, אנחנו לא פוסקים כמוהם, אבל ככה רק לסבר את האוזן לראות שהיום הזה, היום הזה הוא יום כל כך גדול, יום של דין. הקדוש ברוך הוא כביכול יושב בערבות, הערבות זה המדור הכי גבוה של הקדוש ברוך הוא, ושם באותו מדור הזה הקדוש ברוך הוא נתן לנו חלק במדור הזה, מתנת חינם. מתנת חינם, כמו להבדיל, היום אדם הולך לבית משפט, הולך לשופט, נותן לו פסק דין. השופט נותן לו פסק דין, אז זה עניין מסוים. יש דבר כזה שנקרא ערעור, יש לך אפשרות לערער, תוך כך וכך ימים, אם אתה מערער, אתה יכול לשנות את הפסק דין. פה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, נתנו את ראש השנה, נתנו את יום הכיפורים, והוא עצמו דאג לנו לתת לנו יום שכביכול נוכל לערער על הפסק דין שניתן לנו בראש השנה ויום הכיפורים. זה כמה חסד השם, מתנת חינם, שהקדוש ברוך הוא נתן ביום הזה. והמגיד מדובנה היה אומר משל למה הדבר דומה, הוא אומר, היו שני מדינות שהיה ביניהם קרב במשך תקופה ארוכה. קרב, היו מתים חיילים מכאן וחיילים מכאן, החליטו שני המדינות הללו לעשות סוף לסיפור הזה, אמרו בוא נעשה הסכם כזה, כל אחד מהמדינות יביא את האדם הכי בכיר, הרמטכ"ל, שר הביטחון, מישהו אדם הכי חזק במדינה, והוא ילך וייאבק עם המדינה האויבת, ומי שינצח, בזה תוכרע המערכה, בזה תוכרע המלחמה. טוב, אמרו בסדר גמור, הסכימו שניהם, היה בין שני המדינות, היה שם איזה בור גדול. אמרו, מי שיצליח מבין שניהם להפיל את חברו לבור, הוא המנצח. טוב, הסכימו, קבעו יום, קבעו שעה, כולם עומדים לראות את הטקס הזה, לראות מי מנצח, מי נפל לתוך הבור. הגיעו שניהם מהמדינה הזו הגיעו שני האנשים הכי בכירים בצבא שלהם, הגיעו, ומלך של אחד המדינות רואה איך שהחייל של המדינה שלו ממש מובס, הוא לוקח אותו, מרים אותו על הכתפיים, סוחב אותו, ובין רגע אחד עוד מעט הוא מפיל אותו לתוך הבור. היה כל הזמן בפחד, בלחץ, רק שזה לא יקרה. ממש הוא רואה שכאילו כמו דחני לעומתו. הולכים, מתקרבים לכיוון הבור, ברגע שהגיעו לכמה צעדים לפני הבור, ירד ממנו אותו החייל החלש הזה, ירד, התהפך עליו, דחף אותו לתוך הבור, הפיל אותו. וככה הצליח. המלך בא לתת לו מתנה, לתת לו פרס, הוקרה על מה שהוא הצליח במאבק הזה. אומר, אבל תגיד לי, למה הפלת לי את הלב במשך כל הזמן הזה שנתת לי תחושה בעצם שהוא המנצח? למה עשית לי את הדבר הזה? הוא אומר לו, תראה, פשוט מאוד ראיתי אותו, את הבן אדם ההוא, החייל, היה גבה קומה, בריון. אני לא באותו סדר גודל, ממדים שלו. אמרתי, איך אני יכול לקחת אותו, רק למשוך אותו, להוביל אותו עד הבור, אני כבר התעייף מזה. נתתי לו שהוא יעשה את העבודה, ברגע האחרון, בום, תפסתי אותו, הפלתי אותו למטה. זה בעצם אומר, מגיד בדומה, זה העניין של יום הושענא רבה. היום הזה הוא יום כל כך גדול, יום כל כך גדול, כתוב, הבן איש חי מביא,
שהיום הזה של הושענא רבה זה לא רק הלימוד שלומדים עכשיו בלילה, אנחנו לומדים וזהו, זה יצא לידי חובה, הכל טוב והכל יפה. עדיין במהלך כל היום למחרת, למרות שמאוד עייפים, מאוד עייפים, אבל אף על פי כן צריך להיות האדם בתשובה כל היום, כל היום של יום הושענא רבה. ולא רק זה, כותב הארי הקדוש, שאפילו שנכתב ונחתם לאדם ביום ראש השנה, ביום כיפורים, ביום הושענא רבה, עדיין יש את יום שמיני עצרת. שמחת תורה, עדיין יש אפשרות לאדם לתקן, אני יודע שאדם שמח בשמחתה של תורה, עדיין יש אפשרות לאדם לתקן את זה. לא רק ביום הראשון בלילה, גם אחר כך בהקפות שניות. עד אז יש אפשרות לתקן, הקדוש ברוך הוא מחכה, עד הרגע האחרון יש אפשרות עדיין לתקן את זה. אז כיוון שהיום הזה הוא יום כל כך גדול, אז היצר מנסה להתלבש על האדם ככל שהוא יכול יותר. אנחנו צריכים לדעת להתעלם ממנו. לא לתת לו את האפשרות, אולי לתת לו תחושה שהנה הוא מצליח לכבוש, אבל ברגע האחרון אנחנו צריכים לדעת, יום הושענא רבה, אחרי שעברנו את הימים של חג הסוכות, שזה הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לתוך הסוכה ונתן לנו את האפשרות להיות קרבת אלוקים לאיתו, וימים של אהבת השם עלינו, אז אנחנו צריכים לדעת לנצל את היום הזה, יום של הושענא רבה. לכן היום הזה לא מופיע בתורה, לא מופיע בנביאים, שזה יום של חיתום, לא כתוב לנו בשום מקום. מי שחידש לנו את זה, זה הזוהר הקדוש, אפילו בגמרא זה לא כתוב. מי חידש את זה, הזוהר הקדוש, למה? כי אם היו מגלים לנו את זה קודם, היו האנשים במהלך חג הסוכות לא מסוגלים לשמוח שמחה אמיתית. מרוב הפחד, שהיו יודעים את המשמעות של יום הושענא רבה, שזה הרגע של החיתום, זה המכה הפטיש, כמו שסיפרתי לכם קודם, עם הגאון החתם סופר, שאמר שאת ראש השנה הוא הצליח לעבור, את יום הכיפורים הוא הצליח לעבור, אומר, הושענא רבה נפלתי. נפל ביום הושענא רבה, כך הוא אמר על עצמו, נפל ביום הושענא רבה. והוא הרגיש שבשעת חצות לילה, זהו זה. ובאמת, 4 ימים אחר כך, הוא מסתלק לעולמו, הגאון חתם סופר. זה בעצם היום של הושענא רבה. יש אפשרות לאדם מהקצה לקצה, גם מי שלא זכה, עדיין יש אפשרות לזכות. ומי שזכה, יש לו אפשרות להוסיף על עצמו עוד ועוד ועוד. יעזור השם יתברך, שנזכה מהיום הזה, שכולנו נכתב ונחתם, בעזרת השם, בפתקה טובה, שמסירת הפתקים תהיה כדין, תהיה כשורה, ונזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת, לנו ולכל בית ישראל, ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.